בית הספר התיכון למסיבת פורים. וקסמן עמד בפינה מבויש, זה היה לפני שהוא התחיל עם הנדודים. חשבתי שאתה בהודו, אמרתי לו אני בהודו, הוא אמר וגם אתה עכשיו בהודו, אתה לא מרגיש מוזר. אני מקשיב, אמרתי לו, וזהו באמת שיר לא מוכר. נכון מאוד, אמר לי וקסמן. זמן חבר, זמן חבר, זמן חבר, זמן חבר. בחלומי חזרתי לבית הספר שמעתי הדירות בין השיחים, המסעית לא תחכה, קראתי לו שיסו כבר, הוא אמר אני לא זז מכאן עד סוף הצד, זה קטע נהדר. אנחנו כאן עורכים לרגע הבן סביב, זאת לא המסעית שלנו, אתה מקשיב? אני מקשיב, אמרתי לא, אבל מתחיל להיות לי קר. להתראות, אמר לי רוסמן. זמן חבר, זמן חבר, זמן חבר, זמן חבר. בחלומי חזרתי לבית הספר התיכון ולא הכנתי שיעורים. פיקסמן מזיע, רמז לי לבוא, הוא רצה שנסתלק אליו לשמוע תקליטים. הפעמון כבר מצלצל, אמרתי לו שיצלצל, הוא אמר אין בכלל ממה לפחד.